מה הסיפור? הסיפור ש... אני... מה שמטריד אותי זה בעצם שהבת שלי לא עצמאית. היא תהיה תלויה, כאילו יש לי הרגשה שהיא תהיה תלויה בי לכל החיים. זה... נו. זה לא מטריד לי. היא לא הייתה במפגש הקודם. אוקיי, נו, ומה את מציעה לעשות? זה לא מתאים לך? לא מתאים לי התלותיות הזאת שאני אקצופה אותך. נכון, אז מה את מציעה לעשות? איך אני... מה אני... ומצד שני, יש לי רגשי אשם. אני מציע לך, אני מציע לך לעשות מנוי לאתר, כי באתר יש וידאו על מישהי בדיוק כמוך, שאמרה בן שלי לא עובד, לא רוצה לעבוד, עשינו שם שיחה של... לא ראית את זה? כי עוד לא העליתי את זה לאתר, איך ראית את זה? זה חדש. והעליתי פרומו רק של 3 דקות. כל השאר את צריכי בוידאו בפנים. בסדר, מה? בסדר, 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 אבל הנה כבר באת לפה. אז הנה, מה את רוצה? אז אני רוצה... אז מה את רוצה? נו, אז היא לא עובדת? היא לא עובדת והיא גם לא תעבוד לעולם. נו, אז... זה ככה, אז... המצב שלה היא... דרך אגב, אני מכיר עוד מישהו תלותי בך. הרגל שלך, לדוגמה. היא תלותית בך, היא לא עובדת. היא שמה, את צריכה לפרנס אותה. נכון, אבל נכון, יפה, אבל זה מגביל אותי, זה מכריח אותי לעשות דברים... שאת לא רוצה. נכון. בגלל... עד כאן הכל נכון, אז מה את רוצה? אני לא יכולה להיפטר מזה ולעשות מה שבא לי. נכון, עד כאן הכל נכון, אז מה את רוצה? כן לעשות מה שבא לי. שמה? מה לדוגמה? תני דוגמה, תני דוגמה. להיפטר, בעצם כאילו... אני כל מה שאני עושה שבן אדם בא עם בעיה, לא כל, לפעמים שבן אדם בא עם בעיה, אני אומר לו, אני כאילו מזדהה עם הבעיה, אני אומר לו, אבל זה מחויב. אז הוא אומר, לא, אבל זה אפשרי, אני אומר, אז תעשה את האפשרי. תלך לצד ההפוך. להיפטר מהבעיה. מה לעשות? מה את רוצה לעשות? איזה בעיה? מה את רוצה? אני רוצה להיפטר מהבת שלך? אני רוצה להיפטר מהבת שלי. אני פה, אנחנו כבר... הגענו לרף הפלילי. אני, עד הסוף, להיפטר ממנו. אולי להיפטרי מעצמך. אוקיי, גם. להיפטר ממשהו. להיפטר ממנו. אוקיי, מה את רוצה פיזית? תחליפי את המנעולים בבית. מה את רוצה? זהו, חשבתי על זה. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? אוקיי, אני לא מצליח. רגע, מההתחלה. יש לי רגש שקופץ, שלא יכולה לחיות איתו. זה כאילו לחיות או לא לחיות. תגידי לי מה את רוצה שיהיה. מה את רוצה שיהיה? להיפטר מהבת שלי. איך? מה לעשות? מה זה אומר להיפטר ממנה? שלא תהיה לי... להיפטר מההרגשה של הדמיות הזאת, ושאני צריכה ללכת לעבוד ולפרנס אותה כל ימי חייה. קודם כל לא כל ימי חייה, כל ימי חייך. כל ימי חיה, אני צריכה לדאוג גם לה. גם אני חושב את זה דרך אגב. אז מה צריכה לעשות באמת? מה האלטרנטיבות שלך? אלטרנטיבה אחת היא פשוט, כמו שאתה אומר לי, לא לתת לה להיכנס הבית, מצידי תמותי ברחוב. אפשרות. נו. אוקיי? זה בטרם. אפשרות נוספת. זאת אפשרות? כן. אוקיי, אוקיי, אנחנו רושמים. אפשרות א', שתרומות ברחוב. 2, אפשרות שנייה. אפשרות שנייה זה בעצם... אז אפשרות אחת זה נקרא לזרוק אותה לרחוב. כן, מותר. לזרוק... לא להכניס אותה הביתה. לרחוב... אם את הצרחות... לא, אבל את יכולה, דרך אגב, את יכולה שאת זורקת אותה לרחוב, לזרוק אותה עם הקליפות, אם היא תרצה, תוכל את הקליפות. אוקיי, לזרוק לרחוב. הלאה, 2. כן, מה האפשרות השנייה? האפשרות השנייה היא בעצם לקבל, זאת אומרת, לחיות עם זה בשלום. לקבל את זה שאת מנוצלת. לקבל את זה שאני מנוצלת, כן. ולאהוב את זה. ולאהוב את זה. אוקיי. סדר, סדר, הבנו. זה לא עוזר לפה, לא עוזר לפה, אני בקיצוני. או לזרוק אותה או לא אוהב אותה. עד הסוף. או לזרוק אותה. ומה בא לך יותר? איזה אופציה? עכשיו בחירה עכשיו. מה זה משנה? עכשיו היא סובלת כתקועה באמצע. אם אתה מחליטה אני זורקת אותה סגרנו, אם אתה מחליטה אני מקבלת אותה סגרנו. אבל היא תגועה, לא יודעת, אני אוהב אותה, אני אוהב אותה יותר או לשנוא אותה יותר. נכון, אני לא מסוגלת להגיע לקצה של לזרוק אותה עד הסוף, כי ניסיתי, וגם לא לאהוב אותה עד הסוף, אני לא מצליחה להתקרב. את זה ניסית, את זה ניסית רגע, את זה ניסית. לאהוב אותה עד הסוף, כן, זה כאילו, יש לי איזה חסימה. משהו חוסם אותי ללכת עד הסוף. אז מה המסקנה? אני לא, בוא תעזור לי לפורר את המחלטה. אז אני עוזר לך. אז אני לפי מטריאל אשמח מה שאיסוף פרטים שקיבלתי ממך. אני הגעתי למסקנה שאת חייבת להמשיך לסבול, אין איזה פתרון.
אני גם אסביר לך למה את חייבת להמשיך לסבול ואין איזה פתרון. תראי, לזרוק אותה לרחוב את לא יכולה. אני לפי מה שאני יודע, איך שאני קלטתי, את כבר ניסית את זה, ראית שזה לא עובד. היא צרכה, צעקה, אמרה לך את אימא רעה, בשביל מה הבאת אותי וזה. לא נרדמת, הייתי ישר גם בלילות גם לא נרדמת, אפילו שרק חושבת שאת לא נרדמת, אין אפשרות. זאת אפשרות שלא כן. עכשיו, לקבל את זה. אני יודע, אני יודע, וזה אפילו ניסית אותו וזה לא עבד. עכשיו, אפשרות שאומרת שתקבלי את זה, שמנצלים אותך, אפילו תאהבי את זה, גם את זה ניסית וזה לא עבד. ולכן, מה שנשאר לנו, פשוט להיכנע. להגיד, אני פשוט להמשיך לסבול, וזהו, תתרקלי. זה איכות חיים על הפנים. אבל מה לעשות, זה מה יש. כשהיית ילדה קטנה, רציתי להיות סופרמן. ניסית המון פעמים לא הצלחת, איכות חיים על הפנים, אבל התרגלת. לא? ניסית גם לעבור דרך קיר. לא הצלחת, אמרת איכות חיים על הפנים, עכשיו צריכה לעשות את הסיבוב. אוקיי, אתה אומר שיש לך בארון השקוף מפתח לנגר. היא ראתה את הארון כל הזמן, היא לא ראתה את הבעיה. היא ראתה את הפתרון. הפתרון שלי זה שתביני מה קורה. אם את בטוחה שאת לא יכולה לזרוק אותה לרחוב, ואת בטוחה שאת לא יכולה לקבל את זה, זאת אומרת שאת בטוחה שאת צריכה לסבול. אז אין מה להתלמר, זה שאת סובלת. ולב שלי. תראי, לזרוק אותה לרחוב, את אומרת שאת לא יכולה. לקבל את זה בלב שלם, שזה אין מצב. ניסית, לא הצלחת. מסקנה, מה המסקנה? לקבל את הסבל הזה... נכון, את מקבלת את זה שאת לא סופרמן? את מקבלת את זה? את מקבלת את זה, נכון? זה שאת לא יכולה לעבוד דרך קירות, מקבלת. כן. תקבלי גם את זה. מה את אומרת? מוכנה לקבל את זה כמו שאת לא עוברת דרך קירות? למה לא, למה לא? משהו בי לא מצליח להיות שאני מקבלת. בוא נבדוק, מה? תקשיבי, לעבור דרך קירות את יכולה? לא. את חיים זה בשלום? אני לא חושבת על זה, זאת אומרת, כן, בסדר. למה פה? אבל זאת בעיה, שדרך אגב, יש לי שאלה. האם מבחינה אובייקטיבית זאת בעיה שאי אפשר לעבור דרך קירות? ברור. אם אפשר לעבור דרך קירות, החיים הוא יותר קצרים. נכון. יותר מהירים, אתה מספיק יותר, אתה מפה, אתה ישר למטבח, אתה לא צריך את כל הסיבוב. נכון. דרך אגב, גם אם הייתה... יש את הסרט הזה, מה שאמרתי, שכאילו עובר דרך הסורגים. אם הייתה גם אופציה בכלל, שאתה לא צריך לעבור דרך קירות, אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה, וזה פה. למה לעבור לשם? אפשר שיבוא לפה. אתה אומר, בוא ננסה לגרום למים להגיע לפה. לא מצליח, טוב, חיים קשים. לך למטבח, תביא מים. אוקיי, אבל את חיה עם זה בשלום, את אפילו לא מוטרדת מזה. לא. כי פה אני חושבת שיש אפשרות לי. איזה אפשרות? פה יש איזה, כאילו... אפשרות שמה אולי, מה אולי? שאולי אני, מבחינת החוויה שלי, חוויה מלאה, להשיג כן חוויה מלאה. שמה? איזושהי חוויה מלאה של שלמות, אבל... זה שלמות, מה שלמות? אני מסביר לך, יש לי שאלה. את לא עוברת דרך קירות, נכון? מבחינה אובייקטיבית זה בעיה, נכון? יפה. את שלמה עם זה? כן. עובדה, את לא חושבת על זה ביום יום. נכון. יפה. פשוט, את כמעט שלמה עם זה במאה אחת. גם הקיר לא מעמסה עליי, הוא לא דורש ממני כלום. כי התרגלת. התרגלת. בהתחלת החיים נצבן אותך שאי אפשר לעבור דרך קירות, אחר פשוט התרגלת. כן. אז אני אומר, פשוט התרגלי גם לזה. מה הבעיה? הבעיה היא ש... למה את לא מתרגלת לזה? כי דרך הקיר את בטוחה שאי אפשר לעבור. עובדה שלא מתרגלת לזה, להכיר אני התרגלתי לזה. אז זה עובדה? הרבה שנים מתרגלתי לזה. זאת עובדה? מה? זאת עובדה? שאת לא מתרגלת לזה שהבת שלך... מתוך הניסיונות שלי לקצוות. זאת עובדה? זאת עובדה שאני לא מתרגלת כרגע. אוקיי, אז תתחילי להתרגל לזה שאת סובלת מזה. אני לא מסוגלת להתרגל... אני לא מסוגלת להתרגל לעובדה הזאת. נו, אז מה את מציעה לעשות? למוסס את זה, איך למוסס, איך? מה זה שונה, מה זה שונה מזה שאת מתרגלת לזה שאת לא עוברת דרך קיר? אז תתרגלי לזה שהבת שלך על חשבונך. זאת הפרעה, כאילו קיר, זאת הפרעה, זה הפרעה. מה הפרעה? איזה הפרעה? הפרעה... זה הפרעה. איזה הפרעה? זה הפרעה? איפה הפרעה? ההפרעה היא בחוויה. זאת אומרת, החוויה שאני לא עוברת דרך קיר, אין לי הפרעה שם, וזאת ההפרעה הזאת, ההפרעה שהדומם הזה, ההפרעה שיש לי פה עכשיו הר... מה שלמה הילדה שלך מקיר? יש לו בית קיר שיש לו מגבלות, יתרונות, חסרונות, כמו שאת משלמת חשבון... הקיר לא דורש ממני. כמו שאת משלמת חשבון חשמל, הקיר לא דורש, הקיר דורש שתתמציש, תעשי סיבובים סביבו. חברת חשמל, את משלמת? מים, את משלמת?
יפה, לבת שלך את גם משלמת, מה את רוצה עכשיו? זה החיים. זהו, לא, מה? אז עוד פעם, אין לי בעיה לשלם ולהרגיש איזה סיפוק. אז תרגישי. כמו הרבה... סליחה, כשאת משלמת ארנונה, את מרגישה איזה סיפוק. אין לי ברירה. יפה, אבל את מתלוננת את זה? למה את לא באת... כן, מתלוננת. למה לא באת להתלונן שאת משלמת ארנונה? למה את מתלוננת שאת משלמת על הבת שלך? אני מתלוננת בפני עצמי, כאילו, ואני גם... אז את עכשיו באת לפה, לא אמרת, תקשיב, אליעד, יש לי בעיה, אני משלמת ארנונה. את אמרת, יש לי בעיה, אני משלמת על הבת שלי. אז למה על ארנונה לא התלוננת? מסיבה כלשהי. אז גם על הבת שלך אל תתלונני. הנה, גם על הבת שלך, אני לא יודע, כמו שיש תשלומי ארנונה, יש תשלומי בת. עכשיו, את אומרת כן, אבל הבת רוצה יותר כל הזמן. אני יודעת למה. גם ארנונה רוצים יותר. גם ארנונה רוצים יותר, זה צמוד וזה, וסיפורים, וגם רוצים יותר. כן, למה יש? תרופות, את משלמת, לפעמים. ויטמינים. זה עולה כסף. נכון, ככל שאת מתבגרת יותר, את משלמת יותר כסף על תרופות. לא. הגיוני. הגיוני. צריך יותר תרופות. מסקנה אופרטיבית, את מקבלת את זה. אז גם הבת שלך תקבלי את זה שככל שהיא מתבגרת יותר, היא מבקשת יותר כסף. זהו. גם על תרופות. זה כאילו יש לי מצב אחר, כי הבת שלי לא... רוב הילדים עוזבים את הבית. הבת שלך, לא רוב הילדים, הבת שלך יש לה בעיה התנהגותית, הפרעתית, ב-DNA, בנוירונים, מה שאת רוצה. היא כזאת. זהו. קבלי את זה, יש לך בת, כמו שמשלמת ארנונה, מה חשבת? משלמת גם אותה. אז מה הבעיה? לא מבין איפה הבעיה. הבעיה היא ש... אני אגיד לך מה הבעיה. נזכר מה הבעיה, מה הבעיה? הבעיה היא שכאילו... עוד שאם הייתה יודעת מה הבעיה, לא הייתה צריכה להיזכר בזה, לא? הבעיה היא שיש לי מחשבה שאומרת שאם היה לי כסף, אז לא הייתה לי בעיה. כי אז הייתי עושה דברים. זאת אומרת, אני אגיד לך מה הבעיה. אז מה הבעיה? לא מתאים. אני אגיד לך מה הבעיה. אני קוראת אחת עם השנייה במרחב מחייה קטן. כן. שבעצם אם היה לי... יש לך ארון בבית? יש ארון? אחד. מי יותר גדול? ארון. ארון הוא אי? ארון. ארון. אז אמרת אנחנו תקועות בבית אחד קטן, ארון תופש יותר מקום, נכון? איך את מסתדרת? כי יש ארון, יש גם אותה. כן. תחשבי שיש לך בית יותר קטן. אבל תחשוב שמוזיקה, מי שאתה חי עם מישהו והוא מחליט לעשות לך בומים במוח עם מוזיקה. אתה רוצה משהו אחר. אין לך שכנים. אין לך שכנים. לא, סליחה, אין לך שכנים. כן, אבל... נו, גם הם עושים רעש לפעמים. לא. הם לא עושים רעש ושכנים. הם עשו לי עכשיו, אטמו את הקירות שלהם, לא לשמוע אותי. אז תאטמי את הקירות שלך, תקחי את הדירה שלך, חלקי לשתיים. זה, חשבתי על זה. חשבתי על זה, אבל לא טוב, זה מגיע... תביאי למזון, מתחת. חשבתי על זה, אבל אני צריך כסף. ויש כסף? אין. אז למה יש? נו. אז מה את רוצה? נו, אז? זהו, אז כאילו, זהו. נו. מה את מתנשפת? עד שהיא אמרה את כל המפרמסיה, והציפייה לקבל את התרופה, אין תרופה. לא, שהיא תבין. מה אני קורא? שתבכה ותשלים עם זה. זהו, להשלים עם זה, זה במקום... למה את שלמה עם זה שיש לך דירה קטנה? את שלמה עם זה שאת... כמה קומות את צריכה לטפס ברגל? לא, זה כאילו קרקע. כמה את שלמה עם זה שאת לא צריכה לעלות למעלה, שיכולים לפרוץ עלייך לבית למטה? גם זה צריכה להיות שלמה. אני שלמה עם זה. את שלמה עם זה? יפה, אז תקבלי את זה שאני... אני שלמה, אבל משלת את דירה פתוחה בכלל. אז תקבלי את זה, יפה, לפרסם את הכתובת. לפרסם חושי. כי אולי יחטפו את הפאפ שלך. אז תקבלי את זה, שגם הבת של עכשיו, וזהו, תקבלי את זה פשוט, תקבלי את זה. אולי יש לי אחת פעמים, 5,000 דולר, והכל יהיה בסדר. טלפון, אחרי... חיסול... חיסול חשבונו. נו? נו, תמשיכי. אז מה הבעיה? הבעיה היא שאני לא פה ולא שם, אני תקועה באמצע. את יכולה לשנות את זה? אני תקועה באמצע. נכון, אני חושב, ברגע, ומה את חושבת את צריך שתהיה פה או שם? כן. גם אני חושבת, יכולה? אני מוכנה ללכת עד הסוף. אז תרצי. אבל לא, אני לא יודעת... אז הלכתי עד הסוף, הלכתי לכיוון של לאור אותה עד הסוף. ו? אז אני אומר לך שאני לא עליתי... את חושבת שאת יכולה... את חושבת שאת יכולה ללכת עד הסוף? כן. נו, אז תרצי עד הסוף. אבל אני לא יודעת מה לעשות אפילו, לא יודעת מה לעשות כדי לאור אותה עד הסוף ברמה כזאת שלא... למה את לא אוהבת אותה עד הסוף? כי
כאילו אני לא... כי כאילו היא לא רגילה וכל הדבר הזה. בגלל זה את לא אוהבת אותה? כן, כי לא, הנה, היחסים של אימא ובת או זה, זה כאילו אמור להיות הדדי, כאילו אתה מחנך את הילד, נותן לו, והוא נותן לך, ופה אין לי תמורה. אין לי תמורה לאגרר כל השנים. וגם לא יהיה לי תמורה, כאילו. אוקיי. כאילו רגילה. רגע. אוקיי, זה אומר, ואת חושבת שאת יכולה לאהוב אותה למרות זאת? אני צריכה לאהוב אותה למרות שאין לך תמורה. ואת חושבת שאת יכולה לאהוב אותה למרות שאין לך תמורה? איך יכול להיות אפשרות כזאת? למה שתאהבי אותה בלי תמורה? ללא תנאים, זה המקום הזה. אבל למה שזה יהיה? ללא תנאים. אם את כבר אוהבת אותה בלי תנאים, את יכולה לאהוב גם את השכן שלך בלי תנאים, לא דווקא אותה. בסדר, אז גם אותה, אז היא תיכלל בתוך כל המאגר הזה. אבל למה שתאהבי אותה בלי תנאים? איזה סיבה? למה שפתאום? פתאום בלי תנאים תאהבי אותה, פתאום בלי תנאים תאהבי אותה, למה שזה יהיה? אחר אם אני אגיע לאהוב בלי תנאים, אני אוכל להגיע למצב הזה. חושבת? חושבת שאם תגיעי בלי תנאים, מי שירצה לשדוד אותך לשדוד, תגידי אוהבת אותו בלי תנאים? לא, לא מצא, לא, אתה הולך... אבל לא, אבל זה... כי כבר, אם הוא ישדוד אותי, אז אני... כן, אם הוא ישדוד אותי, אז כן. למה כן? אם את רואה שהוא בא לשדוד אותך... אוקיי, אבל... את צריכה להגיד לו כך, שלא יתאמץ. לא, אז אני אוכל להסיר לי את האופציה להחליט מה שאני רוצה. ואז לגבי אני אחליט שכן. אבל אי אפשר לאהוב בלי תנאים. לאהוב זה עם תנאים, מה זה לאהוב? תנאים. נכון, אבל היא תחלל בהן תנאים, היא תהיה חלק מהן תנאים. אין בלי תנאים, אנחנו רק בתנאים, שכחי את הבלי תנאים, הכל פה עושים תנאים, הכל בתנאי ש... אז אין לי סיכוי. לא אין לך סיכוי, אין לך אפשרות. אין לי אפשרות. נכון, אין אפשרות. נכון. ולכן, מה המסקנה? ולכן, אני לקבל את הסבל. נכון, מקבלת אותו. למה את מתעשפת? תקבל לי אותו, תגידי, כן, תודה רבה, תודה רבה, עזרת לי לקבל את הסבל, הבנתי, אני חייבת לסבול, תודה רבה. אני סובלת כל... הסבל הזה שאנחנו, כאילו, שאני חשה עכשיו, אני שם כל חיי. מעצם קיומי. נו, מעצם קיומי, מעצם... נו, ואיך להסתדר? מהרגע של בלי חמש משהו השתבר, כאילו, זה... מאז אני סובלת אותו סבל. נו, בסדר, בסדר, עוד כמה שנים, מה יכול להיות? אבל... איפה אפשרות? מי שמעת אפשרות? לכי לקבלה, נראה לי, שם יש אפשרות. יש אפשרות. אה? יש אפשרות. אז הנה אתה. איפה אפשרות? יש גם אפשרות. זאת אומרת... איפה היא? אני חווה אותו. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? פשוט... אני גם חווה את זה איתה. אני משקרת, כן? כי אני חווה את זה גם איתה, אבל אני... מיכל אומרת שאת אוהבת אותה בלי תנאים, ואתה מבלבלת לי את המוח שאת לא אוהבת אותה בלי תנאים. נכון. נו, לכן תכנס לך את זה. כי אני לא מרוצה מהרגעים האלה שזה קורה לי, שזה לא קורה לי. זאת אומרת, כאילו... מה? בוא, מה? מה? תקשיב, יש לי את החוויה הזאת שאני רוצה. עכשיו התחלת לחשוב גרסה עוד, זה נשמע חשוד, אני כבר לא יודע מאיזה צד את. אז תקשיב. אני בחוויה הזאת שזה לא משנה, שאני מקבל את הסבל נקודה. רגע. סוף פסוק נקודה, נקודה סימן קריאה, נקודה סימן שאלה. איזה נקודה? נקודה. נקודה שלוש נקודות. לא, נקודה. נקודה, סופית, הרמטית, סוף שורה, בלי אנטר, יפה. ואז, כשאני בוחרת לחוות איתה את האי קבלה שלה, אני בוחרת לחוות את זה. אז תבחרי אחרת, אז מה השאלה? אז תבחרי אחרת. אז תבחרי אחרת. את מרוצה ממה שאת בוחרת? אז תבחרי אחרת. אז תבחרי אחרת. אז למה את עושה ניתון? בסדר, למה בסדר? תבחרי אחרת. מה הבעיה? תבחרי שאת אוהבת אותה בלי תנאים וזהו, תבחרי את זה. מה הבעיה? תבחרי את זה. אני בוחרת בזה, אבל זה לא עוד פעם, זה לא מצליח. אני בעצם דוחף אותה לפינה. זה לא הולך לי עד הסוף. אבל למה? אבל תבחרי. תבחרי שאת בוחרת לקבל אותה בלי תנאים, בסדר? נו, אז... תבחרי את זה, אז מה הבעיה? אני לא מבין. נשאר שם... למה אבל? תבחרי את זה. הכל מלא שקרים כרימון. אני גם חושבת שאני יכולה, אני גם חושבת שאני לא יכולה, אני גם ניסיתי, אני גם לא ניסיתי, אני גם לא בטוחה שניסיתי, אני גם יודעת שניסיתי, אני גם בוחרת, אני גם לא בוחרת, אני גם לא רוצה, אני גם כן רוצה, מלא תיאוריות. יש דבר אחד שאת בטוחה בו? גם לא. אם היית בטוחה במשהו, בכל מה שסיפרת, עכשיו יש סיפרת לי סיפור ארוך. אם היית בטוחה אפילו בדבר אחד, אין יכולים להתקדם. אבל דבר אחד שבטוחה בו,
את בטוחה ב-100% שאת לא יכולה לזרוק אותה לרחוב. משהו אחד שאת בטוחה בו. כן, אוקיי. אבל את לא בטוחה בכלום. את גם חושבת שאולי את כן יכולה, את גם חושבת שאת לא יכולה. את חושבת שאם תנסי אולי עוד 3 פעמים תוכלי. את חושבת שאולי יש פתרון, אולי פתרון. תבחרי כבר צד, תחליטי, חלאס, תחליטי, תבחרי צד. או שתתחילי לא תמשיכי לסבול. אמרת לי סיפורים, מלא סיפורים, אני בוחרת לאהוב אותה, אני לא אוהבת אותה. יש משהו שאחד שאת יכולה לקחת אותו ולעמוד מאחוריו, שגם אם אלוהים יגיד לך הפוך, את אומרת, לא נכון, אני צודקת. יש משהו אחד מכל הסיפור הזה שבטוחה בו. תבדקי, תבדקי. הבנת את המסר? תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. אני יכולתי עכשיו לתת לך 100 תשובות. בסדר? הן לא היו עוזרות. למה הן לא היו עוזרות? כי כל תשובה שאני אתן לך, את עכשיו תביא לי את ההפך. אז מה שאני עשיתי, אני ראיתי לך שבטוחך את הסגורה על עצמך. ועכשיו יש שתי אפשרות, או שאני תרגיל לזה, או שתהי סגורה על עצמך שאת לא רוצה להישאר עם עצמך. או שתהי סגורה, או שתביני את עצמך, או שתקבלי את זה פשוט, תהיה איתו, בסדר. או שפשוט תחליטי שאת זורקת את כל הספרים, את כל התיאוריות, את כל הרעיונות, הולכת, מתאמצת, כובשת, זהו. שתתאמצי, נביא לך את התשובה מהארון. יש לי פה בארון מחכה, על שמך רשום, עם התאריך... כובשת, אני צריכה לדעת מה אני רוצה לכבוש. קודם כל, שימאס לך מה שיש לך בבית, במובן הזה, ברעיונות. אני גם יודעת שאני רוצה לזרוק אותה, אני גם לא יודעת, אני גם לא בטוחה, אני כן בטוחה, אולי אני יכולה, אולי אני לא יכולה. אני רואה שעוד נעים לך החילופי... זה כאילו... יפה. כשאמרת זה כבר לא, כששונאים מישהו לא אומרים זה כבר לא. כשרודף אחרייך כלב, את בורחת, את לא אומרת לא, זה כבר לא, זה כבר לא. את אומרת, בורחת משם, לא רוצה להיות שם. כשזה לא, זה לא, זה לא, זה כבר לא. כשיש אש בבית, ברור לך שאת בורחת החוצה. אין לך, רגע, אני רוצה לאהוב את האש, אני לא רוצה לאהוב את האש, אני אוהבת את האש, אני סגורה על עצמי, מי אני, מה אני, לא, בורחת החוצה. נכון? יפה. שתדעי שאת רוצה את התשובה, נביא לך אותה. שזאת בעצם סוג של תשובה. זה בעצם לגרום לך להתבונן עם עצמך. טוב, הבנו את זה? פחות או יותר? בערך? חלקית? כלום? זה באיש. גמרנו.